בנות, מה שלוכן? היום אנחנו עושות פתיחה, עושים אנבוקסינג, כמו שאומרים, של קופסת אפריל של לוק פנטסטיק. כמו שאתם יודעות, במידה ואתם לא יודעות, אז אני אפרט ככה בקצרה של לוק פנטסטיק. זה אתר שנמצא בחול, אבל שולח לארץ בחינם. יש להם מה שנקרא מנוי לביוטי בוקס, שעולה $16 לחודש. אפשר לעצור את המנוי בכל שלב שאתם רוצות, בתחילת החודש. הקופסה נשלחת אליכן, מגיעה לכתובת הפרטית שלכן, ויש בה בין 4-6 מוצרים, טיפוח וקוסמטיקה, שהם פשוט מהדרגה הראשונה, סופר כיפים. אני לא יכולה לומר שכל המוצרים זה גודל מלא, חלקם גודל מלא, חלקם מוקטנים, ולפעמים גם יש דוגמיות, אבל בסך הכל הכללי, שווי המוצרים, אתם חושבים את המוצר בגודל מלא ואת הכמות שקיבלתם באותה קופסה במוצר המוקטן, אתם מגיעות לשווי של מוצרים בסביבות $75 עד $100, וזה משתנה פר חודש. לפעמים זה $75, לפעמים זה $100, לפעמים זה יותר מ-$100, היו לי חישובים שעשיתי, אבל בכללית זה מאוד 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 כיפי לקבל את הקופסה הזאת כל חודש, יש בה מוצרים מפנקים שכיף להתוודע אליהם, ואנחנו עכשיו נפתח את הקופסה של חודש אפריל. זה נותן לכם ככה תחושה של מה יש בקופסה, מה אתם יכולות לקבל במידה ותעשו מנוי. אני משאירה לכם לינק בדיסקריפשן בוקס למנוי של הקופסה, אז זהו זה, קדימה בואו נתחיל בפתיחה. זאת הקופסה של חודש אפריל. כל הקופסאות שלהם מאוד מאוד יפות בדקורטיביות. בכל קופסה רשום בעצם את ה-theme, את הנושא של אותה קופסה. בקופסה הזאת רשום The Pleasant Earthy Smell After Rain. אחר וזה אפריל, אז יש את הגשמים, ואז מגיע האביב, ואז יש את הריח הנעים של האדמה אחרי הגשם, וזה משהו שאתם לא חוות, אבל אני אספר לכם את החוויה שלי. ברגע שפתחתי את הקופסה, עולה ממנה ריח מדהים, פרשי וכיפי. כנראה שיש שם איזשהו מוצר שפשוט מפוצץ בריח נעים בטירוף. הברושור של הקופסה מספר לכם גם כן קצת על מה התמה. April is all about awakening your skin, להאיר את האור שלך, updating your beauty routine, לחדש את הרוטינות יופי שלך, and discovering new brands that are sure to put a spring in your step, ולגלות brands חדשים, חברות חדשות של קוסמטיקה וטיפוח, שבטוח ישימו את האביב בצעדכם. זה תמיד קצת פיוטי וחמוד מאוד לקרוא את זה. יש פה עוד הסברים על המוצרים עצמם, ואחר כך הקונטנט זה בעצם המוצרים שיש בקופסה, איך להשתמש בהם, ממה הם מורכבים ומה הם נותנים לכם. אני רואה שזה מוצרים מדהימים עוד לפני שפתחתי את הקופסה, ויש פה איזה סבון ויגן שהוא טבעוני וכולי וכולי וכולי. יש עוד כמה הסברים על מוצרים נוספים שממליצים עליהם, ובסוף הברושור יש את בסוף הברושור הם נותנים את החשיפה לאחד המוצרים היותר מגניבים שיהיו בקופסה הבאה. אז זה מה שיש בברושור, ועכשיו אנחנו נפתח את הקופסה עצמה. אנחנו נפתח את הקופסה עצמה ונזיז ככה את נייר העטיפה החמוד. טוב, המוצר הראשון שהיא מוציאה מפה זה של ניפ אנד פאב. קשה לי להגיד את זה, ניפ אנד פאב. הם חברה די ידועה בארצות הברית ובקרב היוטיובריות בארץ פחות, הם לא כל כך הגיעו עדיין. זה ספציפי גליקוליק פיקס דיילי קלינסינג פאד, זאת אומרת פדים קטנים שיש בהם חומצה גליקולית, שכמובן מנקה את הפנים ועושה פילינג לפנים, ונכנסת לשכבה קצת יותר עמוקה של האור, לא השכבה הראשונה, גם מסתירה תאים מתים וגם עושה רפרשינג לפנים ונותנת ככה ברק. בעיקרון זה ממש כדאי להכניס לסקין קייר שלכם, לרוטינות היופי שלכם בערב, לעבור אחרי ניקוי הפנים עם חומצה גליקולית, לנקות טוב טוב את, את האור, את התאים בפנים, לעשות פילינג קצת, ואז למרוח את הקרם לחוט שלכם. מוצר מצוין, מוקטן וכיפי, אפשר לקחת אותו לנסיעות. המוצר הבא שאני מוציאה מפה זה יהיה את המוצר המוקטן הזה. זה של גלאם גלו, הם כבר התחילו להיכנס לארץ, יש אותם ברשת אפריל, אני יודעת שיש אותם גם בדיוטי פרי, והרבה מאוד ישראליות התחילו להתוודע
לחברה הזאת. אז יש פה 16 גרם של מסכת בוץ, סופרמד קלינינג טריטמנט. זה כמובן מסכת בוץ ששמים בערב, לפחות פעמיים בשבוע, ככה לספוג את כל השומן המיותר בפנים, את כל השומן שנכנס לתוך הנקבוביות ויוצר בעצם את הנקבוביות הפעורות. מסכת בוץ היא משהו שמכניסה גם מינרלים לפנים ומעשירה את הפנים בלחויות. המסכה הזאת היא נועדה לאור שומני ומעורב, לניקוי האור מבפנים, ולאור רגיש עדיף לשים רק בטיזון או במקומות שהם ככה יותר שומנים. כדאי להשאיר את המסכה כ-20 דקות על האור, ואחר כך לשטוף אותה במים פושרים. אם יש בלמישז, אם יש פיצונים, אפשר להשאיר את זה נקודתית על הפיצונים. המוצר הבא שאני מוציאה מתוך הקופסה זה של נוקס. כמו שאתם יודעות, אני סאקרית של חברת נוקס. זו חברה עם מוצרים באיכות מאוד מאוד גבוהה, בוטניים, וכל מוצר שהשתמשתי שלהם היה פשוט כאילו אין, מצוין, לא משנה מה. למשל, יש לי את השמן שלהם, שמן אור, אני שמה אותו בערב ובבוקר אני קמה עם אור מדהים. יש לי את הוויטמין C שלהם שנמרח בצורה כזאת. יש לי מסכה שלהם שמקטינה נקבוביות, ועוד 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 ועוד. אני לא אתחיל לשלוף לכם פה את כל המערך שלי, אבל אם יש מוצר של נוקס בקופסת יופי כלשהי, אני ככה, זה מה שאני חושבת עליו, השארתי לו פה את הנשיקה שלי. אז זה ספציפית 48 שעות moisturizing cream, anti-pollution for normal skin, פשוט מאוד קרם לחוט, comforting moisturizing melts effortlessly into skin, softening, smoothing and perfecting you for 48 hours with its dose of vegetable milk and algae extract. Your skin will be safeguarded against damaging pollution and is left feeling supple, fresh and plump in appearance. שכנעו אותי, בהחלט שכנעו אותי לשים את זה על הבוקר. אפשר לשים את זה עוד פעם בבוקר ובערב על הפנים ועל הצוואר, וכמובן כמו שאתם מכירות אותי, אני תמיד לוקחת בחשבון גם את הדקולטה, שזה אזור שהוא מאוד מתייבש ומתבגר בגיל צעיר יחסית, ולא כדאי לשכוח אותו. יש לזה orange blossom and woody aromas when drifting off to sleep. כלומר, אם אתם הולכים לישון איתו, אתם תריחו ככה את הריח של התפוזים ואורנים וכולי בלה בלה בלה, אתם יודעות, פן פן פן, כיף כיף כיף, פשוט מפנק. המוצר הבא שלנו, של אמה הרדי, טוב, אתם יודעות שאני סאקרית של אמה הרדי, לי יש כבר את המוצר המלא שמחליף את הקופסה הקודמת, שמחליפה את הקופסה הקודמת, שאיתם אני מנקה את הפנים, בעיקר בימים שהאור שלי יבש יותר, אחרי טיפולים שאני עושה לו, אחרי כל מיני פילינגים, אז אני מסבנת אותו, קודם כל, עם המוצר הזה, זה באם, ופה, כמובן, אני לא יודעת אם שמתם לב, אני ככה רצתי את זה מאוד מהר, אבל כן, פה מה שיש, זה בעצם את המוצר המוקטן, את הבאם המוקטן, מורינגה קלינסינג באם, זה מוצר הדגל של אמה הרדי, E8 זה אמה הרדי, זה תערובת של שמנים וחומרים טובים שאני לא בדיוק זוכרת להגיד לכם אחד לאחד, וגם אני לא אכנס לזה עכשיו. טוב, אני אכנס לזה. אני חייבת להיכנס לזה. Experience a rejuvenating balm with this luxurious daily cleanser that works to lift away makeup and impurities while revitalizing dull skin. כלומר, לאור יבש, לאור שהוא קצת הפרפר, זה ככה מרים אותו למעלה, נותן לו ויטמינים, נותן לו אנטי-אוקסידנטים, נותן לו לחות, תוך כדי שהוא מנקה אותו. Leaving your face brighter and hydrated. משאיר את פנייך בהירות יותר ומלאות לחות. למוצר הבא, בנות, יאללה, קדימה. המוצר הבא זה הדבר הזה. אוקיי, זה כנראה מוצר של איפור. Fully charged של פיור. חברת פיור היא חברה די ידועה גם כן, לא מגיעה עדיין לארץ, אבל בחול היא ידועה, חברה טובה, ויש פה מוצר מוקטן של 4 מיליליטר של מסקרה. מסקרה זה תמיד דבר טוב, אנחנו נשאיר אותו בצד. המוצר הבא זה וופה. המוצר הבא זה הדבר הזה, זה סבון ויגן, לפי מה שראיתי עד כה. סבון ויגן, זה מה שעשה את הריח בקופסה, יש לזה ריח מטריף. אני כבר מתה להתחיל להתקלח עם זה. אומייגאד.
Bergamot and Poppy Seed Smoothing Body Exfoliating Bar. אוקיי, זה גם עושה פילינג הסבון הזה. בוא נקרא עליו קצת. אוקיי, הנה המידע על הסבון. Doctor Botanicals Vegan Bergamot and Poppy Seed Soap, a refreshing cleansing and exfoliating bar for face, body and hands, לידיים, לגוף וגם לפנים. The Black Poppy Seeds, שזה הזירי פרק שאתם רואים פה, will gently exfoliate your skin, removing dead skin cells, while shea butter and macadamia oil cleanse and hydrate your complexion. זה יעשה לכם פילינג, הזירי פרג, בעוד שהסבון עצמו שמורכב מחמאת שיעה ומשמן מקדמיה, שמן אגוזי מקדמיה, הם יעשו לכם הידריישן ומה עוד? The fresh citrus scent, זה מה שאני מריחה, הריח ההדרים, הרענן. That welcomes you as soon as you open this month box is divine. And will instantly uplift your mood. הריח שהם ידעו שברגע שפותחים את הקופסה מריחים את הריח החזק הזה, אז אומרים, הריח שמקבל לפניכם כשאתם פותחים את הקופסה, הוא יעשה לכם שמחה בלב והרגשה טובה, וזה נכון. זה נכון. זהו, אני חושבת שסיימתי, סיימתי את מה שהיה בקופסה, אז בנות, אני מקווה שנהניתם מהפתיחה של הקופסה הזאת. שוב, אני משאירה לכם לינק בדיסקריפשן בוקס להזמנת הקופסה. איך להזמין את הקופסה, ממש פרוצדורה, אני יצרתי קליפ בפני עצמו, אני אשאיר לכם גם את הלינק, אבל אתם יכולים לחפש את זה בצ'אנל שלי. שרתי לכם לינק, עשיתי וידאו של סקרינשוט, של ממש איך נכנסים לאתר, איפה לוחצים בשביל להזמין, ואת כל השלבים עד להכנסת הכרטיס אשראי, הם מקבלים כרטיס אשראי ישראלי, לא צריך לשלם על משלוח, אתם מקבלים את הקופסה ב-$16 לחודש, עם מוצרים מפנקים בשווי של $75 ומעלה. אז שיהיה לכם יום מקסים, ונשיקה כרגיל, ביי.